אם יבוא אליי הבן ויגיד, אבא, גמרתי כבר את מסכת שבת, אתה יכול לקנות לי עוד גמרא? תלמוד ירושלמי, בבלי אני אתן לך, מה פירוש? ספר רק? היום הנכד שלי, נשמה טהורה, קוראים לו אמנון יצחק. כן, יש לי נכד כזה. שלח לי היום, סבא, שמעתי בהרצאה שאתה אומר שאפשר לגמור את השס במשך שנה בגרסה, שבעה דפים כל יום. אז הוא אומר, סבא, אני בן 12 עד גיל 13 אני אספיק. אתה מוכן לקנות לי את התלמוד? אמרתי לו, בטח, לך לחנות מהר תקנה. והוא הודה לי, תודה רבה סבא, עד הבר מצווה בעזרת השם, יגמור את השס. מה